שלום, אני שיר, מבקרת המסעדות של ויגן פרנדלי, והיום אני תואמת גבינות טבעוניות במיוחד לחג שבועות המתקרב. כל הגבינות שנטעם היום הן של חברת ליב. כיוון שלא רק הדעה שלי נחשבת, הבאתי איתי קבוצת תואמות מיוחדת מאוד היום. יש לנו פה את טליה, את ענבר ואת גבינת, כולן טבעוניות וכולן מאוד מתרגשות לטעום, נכון? כן. אז יאללה, בואו נטעם. אז בוא נתחיל מהגבינה הבולגרית. מה חשבתם? הגבינה הבולגרית אין טעם של בולגרית, אבל חשבנו שהיא ממש טובה וטעימה. הייתה טעימה ואפילו אותה הכי טעימה בין כל הגבינות שטעמנו. מה אתן אומרות על הגבינת רוקפור? לא טעים. לא טעים. זהו. כן, גם מבחינתי לא טעים, לא התחברתי בכלל. אני די חיבבתי את הרוקפור, אבל לא השתגעתי על זה. וכן נשאר איזה אפטר טייס לא נעים בפה. ומה עם הגבינת קממבר? זה ממש לא מזכיר קממבר, לא בטעם, לא במרקם. אני באמת לא זוכרת מה הטעם של קממבר, אבל כן היה לי טעים וכן הייתי ממשיכה לאכול ממנה עוד. ואחרונה חביבה, הגבינה הצפתית. הגבינה הובאה לה עם הסדרה שלי. גבינה מצוינת, טעימה ודומה. למקור. טוב, אז אנחנו סיימנו את הטעימות של הגבינות שלי, וכמו שראיתם, היו לנו דעות שונות על כל אחת מהגבינות, אבל בסך הכל היינו נותנים לליין הגבינות הטבעוניות שלי 7/10, כי באמת שיש שם כמה אופציות נהדרות שאפשר להביא לחג שבועות למשפחה, והגבינות זמינות כמעט בכל רשתות השיווק. אז אנחנו מאוד מאוד ממליצות לכם, ומאוד מקוות שנהניתם לצפות בסרטון, ונתראה בסרטון הבא. ביי!